Ма шломха? Барух Хашим. Махар олхим ле бейт сефер? Кем? Ата самех? Ло. The added family. Have a good day at school, dear. Do your worst! Ah, now I understand. This is a children's prison. А, это детская тюрьма. Нахон, мазе бейт сефер. Мазе бейт сефер. Бейт сефер is a children's prison. Yeah? Yeah. Бейт хасор. Бейврит זה бейт анях. יכתוב לך עכשיו, כן. אוקיי, מצוין, בסדר. בסדר גמור. בינה נכנסה הביתה בשמחה. היא למדה בכיתה איך מכינים סופגניות לחנוכה. בינה רצתה להכין הפתעה למשפחה. סופגניות לחג שבא. כי בינה אוהבת סופגניות עם ריבה. איזו הפתעה בינה רצתה להכין למשפחה? סופגניות לחנוכה. וואו, סופגניות לחנוכה, מעניין. בוא נראה. בינה אמרה שזה סוד, אבל משהו היא סיפרה לאימא. כן, מה היא סיפרה? איך זה נראה את ההפתעה? חום מבחוץ וצהוב ואדום מבפנים. מתכון לסופגניות. מצרכים. 3 כוסות קמח. 3 כפות סוכר. 2 ביצים. 2 כפיות אבקת אפייה. 2 כוסות יוגורט. אבקת אפייה. אבקת אפייה, כן. מה זה? אבקת אפייה, גם אני לא יודע. אבקת אפייה. Опа! Это разрыхлитель. Ну. Разрыхлитель теста. Безходха ламадати мазе авкат афия. Они лоедати мазе авкат афия. Они лоедати лефот. Они ло офе. Бабайт. Лифамим они метаген хавита. Мехин хавита. Аваль лефот. Они лоедати лефот. Лоедати офим. אז עכשיו אני יודע, בזכותך, אני יודע איך לאפות, איך אופים. ואני יודע. אתה יודע, כל הכבוד לך. אתה יודע לאפות? אנחנו יודעים מה זה אבקת אפייה. אה, יפה מאוד.